הלב שלי הנאמן משתלט לעתים קרובות, ובסופו של דבר אני מרגיש אבוד. הראש שלי אומר לי לחשוב על עצמי, לא לעזור יותר ללכת בדרך שלי. אבל הלב שלי בסתר תמיד לוקח את ההוא בלב, ובסוף אני מוצאת את עצמי בייסורים. למה להקשיב ללחישות הלב? האם נגזר עליי לשאת את הכאב הזה? הקיום הוא חידה שיש לסבול, מבוך אפל שבו צריך לברוח, משב רוח של כוכבים בפסלים להרהר. מדוע הגורל כתוב כך מבלי להתכופף? חידה שיש לסבול, מבוך אפל שבו צריך לברוח, משב רוח של כוכבים בפסלים להרהר. מדוע הגורל כתוב כך מבלי להתכופף? הראש שלי אומר לי לחשוב על עצמי, לא לעזור יותר ללכת בדרך שלי. אבל הלב שלי בסתר תמיד לוקח את ההוא בלב, ובסוף אני מוצאת את עצמי בייסורים. למה להקשיב ללחישות הלב? האם נגזר עליי לשאת את הכאב הזה? הקיום הוא חידה שיש לסבול, מבוך אפל שבו צריך לברוח, משב רוח של כוכבים בפסלים להרהר. מדוע הגורל כתוב כך מבלי להתכופף? להקשיב ללחישות הלב, האם נגזר עליי לשאת את הכאב הזה?